תודה באלפה. אני למדתי את זה, בסדר. שבת שלום. אנחנו בחוץ, בחופשה. חופשת קיץ. אין סיבה למסיבות בקיץ. לפיכך, אנחנו החלטנו להריץ תוכניות וקטעים ושירים ושורות מתוך מה שאנחנו עשינו, ממה שעשו לנו פעמיים בחודש בערבי שבת, במשך שנה שלמה. הקמנו השנה ערוץ בכבלים. מוני ובר אבא הם המייסדים. ערוץ ד' בשכונה ג'. ערב טוב לכל הצופים באשר הם. וגם לנו, באשר אנחנו. סוף סוף, אחרי כל כך הרבה שנים, גם לשכונה שלנו יש תחנה בכבלים. ערוץ ד' של שכונה ג' ערוץ ד' לי וגם לך ערוץ ד' לכל המשפחה ערב טוב אלדד ערב טוב ניצ'ו היא ערב טוב לשכונה אך אני מתרגש מההתרגשות אבל הכבלים שלנו ייתנו לנו תוכניות על השכונה שלנו בשפה שלנו בדיבור שלנו בוונטה שלנו כמו שאומרים חזל כל קבל ביג'יומו. ערוץ ד' לי וגם לך, ערוץ ד' לכל המשפחה. כיפה, וגם תודה מעומק הלב לגברת ליפקוביץ' שתרמה לנו את המקלט שלה ועשינו ממנו אולפן. באמת היא נתנה לנו את זה מלב שלם בלי כל רצון להבנת בלב שלם. אז מגיע לה כפיים לגברת ליפקוביץ'. וברכה היא. עד כאן דיבורים ועכשיו לעניינים. יורי. אבל אתם זוכרים שלא מזמן היה דיבור של הצנזורה על העלייה של העולים מרוסיה? אמרו לצנזר, לא לדבר על זה. זכור לכם דבר כזה? עכשיו אני אגיד לכם, לא אצלנו, לא בערוץ ד' שתכונה ג' אנחנו עשינו אחלה אחלה כתבה על הנושא הזה. עכשיו רבק אלדד, תלחץ על הווידאו טייפ ונראה את הכתבה לכל הצופים שמאזינים לנו עכשיו. ומצלם את האירועים. והנה מה שקלטה הדשתה של המצלמה שלו. בוקר טוב לכל העולים החדשים. אתם נושמים אוויר יהודי, הגענו לחופי ארץ ישראל. נותר לנו עכשיו שיש עיתונאים רבים בשדה התעופה, לכן לא נוכל לנחות בשדה התעופה. אנחנו נאלצים להיפרד מכם כבר בשלב זה של הטיסה. סליחה נעימה, ותודה שצנחתם כחול לבן. פרשוט, פרשוט. פרשוט? תתכונן, פרשוט. יחדשו שדה תעופה בן גוריון, יחדשו פרשוט. סשה, אני הסברתי טוב, האויב למטה, אני נורא מבקש. אויב, קגב? לא קגב, זה CBS, NBC, CCB, BBC, סיבה למסיסה. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כולם! כי בכל דור והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם! אתה מוכן? לצליחה? אז קדימה. יחדשו. לא, אתה חייב. ותזכור דבר אחד, לא ראית אותי, לא שמעת, אתה לא יודע על כלום. זה הכל סודי, אתה לא מכיר את עצמך, אתה לא יודע מי אתה. קדימה, דיוטי פרי. יחדשו. מקום מפגש של תרבויות. תל ברוכים הייתה כפי שמצוין במקורות כ"ט י"ז שם, אבן הנגב והתפשטות הכסדים דרומה. בתקופת המקרא ידע המקום תקופה של עדנה והיווה מוקד עלייה לרגל של תלמידי חכמים שהתעמקו כאן בחקר הנסתר. היום נקרא המקום תל ברוך, וגם היום הוא משמש מקום עלייה לרגל. תל ברוך, עיר ואמו בישראל. מה קרה לך, מותק? אתה תעמוד פה כל היום, תסתכל, מה קרה לך? מה אתה רוצה, לחפש את האפיקומן? בוא תתקרב, אני אעזור לך. מה יש לך? אתה מחפש את... מה קרה לך, מותק? לא ראית בחורה? יאללה, חרפש, מה קרה? נופלי פה קליאטי מהשמיים, אני אמור. איפה מרכז קליטה? איפה, ארץ ישראל. Yahweh, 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 Yahweh.
המשיח לא יהיה חסר פה שום דבר במקום המשיח אני באתי ועכשיו אין מי שיעזור אין משיח רק שנה שבאתי את הגב נותן כמו חמור אך יא רב יא רב אך יא ויל יא ויל ארץ ישראל. בגל העלייה הראשון אנחנו איתרנו בקלות אומנים רוסיים וערכנו ספסיבה למסיבה. דינה יופי, סנטרנית בינלאומית, עכשיו גרה בגבעתיים. שבת בבוקר, יום יפה אמא שותה המון קפה אבא קורא המון עיתון ולי קנו המון בלון שבת בבוקר, יום יפה אמא שותה המון קפה אבא קורא המון עיתון המון עיתון ולי קנו המון בלון אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה או לטייל לצוף החול ולשוב בחזרה אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא עשו ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור
אפשר ללכת לירקון, לשוט שם בסירה, או לטייל לצוף הרחוב ולשוט בחזרה. אפשר לקטוף פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המוניטור, וליטלו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון המון קפה, אבא קורא
כיף עם יוסי בנאי, עם אריק איינשטיין, עם טיסלם, עם אופרה חזה. אבל שמחנו גם להכיר פנים חדשות. שלומי שבת, יובל זמיר, המשפחה המכוננת בירושלים, משפחת רזאל, ורינת גבאי. רינת, בת כמה? 16. זה בסדר שאני קוראת לך זמרת אופרה? כן, אני זמרת אופרה. באופרה הישראלית. כן. בואי כבר שיאמינו. תשים משהו מתוך טבעת החלק, את מופיעה בזה. רק שיבינו על מה מדובר. Oh, sing unto them a new song. Let the congregation praise him. Oh, he works in days. Let's see the Lord. Martir da
להניח את ראשי בין זרועותיי ולא לדעת שעכשיו מלך ימי רק לאחוז בכף ידך את שדייך אל הטף מטורף לצל גופך ילדתי להניח את ראשי בין זרועותיי ולא לדעת שעכשיו מלך ימי עולה ללללללללה עולה ללללללללה Ole le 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 la la le Ole le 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 la la le Ole le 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 la la le Bamboleo Bamboleo Tu genea ama bamba tripoti Bamboleo שבע האורחים שדיברנו איתם השנה ודיברנו לא מעט, בחרנו בזוג, בעל ואישה. במקור השיחה הייתה יותר מרבע שעה. יפעת כבדת שמיעה, שובל אינו שומע כלל. משפחת בן זאב. הפעתי מסך האף. אני לא יודעת מסך האף. אז תראה, מכור אותי לים, וראיתי את הים, ואמרו לי, תשמע את הים. אבל בעצם לא שמעתי, ראיתי את הים. ניסיתי להתאמיין את הרעשים שאני שומע. לחוץ לנסד עטיפה. וראיתי אפירון, וראיתי הליקופטר, וראיתי מטוס קטן. וככה הפעתי שהים והרעש של האפירון והרעש של הים אחרי מגמרי. אבל בשבילי זה אותו דבר. שובל, כן. אבל דווקא אתה, כגרפיקאי, עשית עבודות על מוזיקה. נכון. כי מפריע לי שאני לא שומע מוזיקה. כל החיים תהיה מוזיקה, תלוי מה. מה זאת אומרת אתה אוהב מוזיקה? אני מאוד אוהב, ישמע פסטר. אבל היא לא יודע מה זה פסטר. זאת אומרת, זה ניחוש כל הזמן, ואתה אוהב את זה. אני לא אוהב פסטרטים מוזיקליים. אפילו סטרט ערפית. יש רכנן פטן. יש מוזיקת ערפית, אני נהנה. אני לא יודע מה זה ערפית, ואני לא יודע מה זה... מה היחס שלך לטלפון? יפעת מדברת בטלפון. נכון, היא מקנה לפה. מקנה? משהו, מקנה נורא. היא מקנה לפה, אני לא יודעת אם אתה מדבר בטלפון. פשוט... אני לא יודע מה? פשוט שאני יושבת ומדברת כל כך הרבה זמן, אתה כבר מתסבר. מה אתה מתסבר? מה היא אומרת? מה היא מתאפרת? היא מרימה את הרחליים, מתאפר שעה, שקעתן, תתפחתו, תתפרו. ואני לא יודע מה זה טלפון. אתה כותב על העבודות שלך. אתה יכול להגיד לי מה אתה כותב כאן? אני כותב שאתה מפריע לי, מפעס אותי, שאני לא יכול ללכת עם ווקמן. עם ווקמן? כן. אתה כל כך רוצה להיות עם ווקמן? פעם אחת היה סיפור, שאבא שלי הפיל אח שלי ווקמן בפריז, ולא ידעתי מה זה. אז ראיתי את האח שלי הולך עם זה, אמרתי כמה אני רוצה ללכת עם זה. איתה עוצמה, כולם הולכים עם זה. לקחתי את זה, סתפתי את זה, פיקסטה. הלכתי ברחוב. זה נורא, זה מתאים לי, זה היה מתאים לעוצמה, וזה כמו כולם. פתאום פגשתי מישהו, והוא אומר לי, שאלתי משהו, ואמרתי לו, עניתי לו, והוא אומר, איך אתה שומע אותי, ואיך אתה שומע את רוחמה, ואיך אתה מפין אותי. אמרתי לו, יש לי פתטי. אז בסוף הוא אמר, תהי לשמוע, מה אתה שומע? אמרתי, לא חשוב, זה לא, אין, לא, מוזיקה, זה לא כתה לך לשמוע. תהי לשמוע, ולא רק עשית, מה יראה לו? תראה אותה. ועד היום אני כל הזמן מסתכל על ווקמן, כיתה ללכת, כיתה ללכת, זה כל כך יפה. הווקמן? כן, הייתי נוסע, אני עמדתי בחיפה. והיא נוסע תל אביב, חיפה, בסוף ספרה. כל הטפוס, ווקמן. אני לא. הוא היה מוקסד. אז הייתי רוצה לחישון. תתן, אני לא חסר.
אני רוצה לשאול אותך, יפעת, את מורה היום. נכון, וגם מתורגמנית לחרשים, וגם מלמדת שפת סימנים. אבל את למדת בבית ספר לגמרי רגיל, בית ספר להנדסאים ובתי ספר אחרים. מה הקושי המיוחד, אחרי שיודעים את שפת לקרוא שפתיים, מדוע זה קשה לשבת בכיתה רגילה? הרבה מאוד בעיות, מכיוון שאין התייחסות מיוחדת לכבדי שמיעה, כי המורים עם הגב אל הכיתה, או שהם עם הגב אל הכיתה מדברים כלפי הלוח, או שהם מטיילים כל הזמן בכיתה, ואני לא יכולה כל הזמן לרוץ אחרי השפתיים שלהם. ובכלל גם המאמץ מאוד קשה, זה מאמץ מאוד קשה בשבילי לקרוא את השפתיים יותר משעה, שעתיים, שלוש שעות, שבע שעות, בלתי אפשרי בעצם. מה שעשיתי היה ממש לישון בכיתה, או להפריע לחברים מסביב. לכתוב פתקים, ולפני המבחן ללמוד את כל החומר. באפת אישית, באפת אישית, היא טיפוס שלא מוכנה לפספס משהו. אני בתנים הראשונות, אני למדתי בקטטת, הייתי גם עוקב אחרי שפתיים של המורה מדברת. זה היה היום, תראי לה, תפע שעות בקטטה, היא הסתכלה לשפתיים. בוא ננסה, תקחי פקקי באוסניים. תפע שעות איך ברחוב, את לא ברחוב, בקטה. אני פתוח תעתמו אותי. השיר הבא הוא שיר חדש. בואו תקשיבו לסיפור. יצאתי לטייל עם הכלב ליל קיץ בהיר וחם בשדרה הפונה לטיילת הוא אוהב לעשות את זה שם כן אנחנו יוצאים ערב ערב תמיד באותו מסלול ולפתע באמצע הדרך ראינו אתכם ממול שם את גזע העץ הקבוע הסופגת שלו בשתיקה אל קולר בעליו רצועה כלב זר במימיו השקע נמתחו צברים ושרשרת רכרחו באוויר חותמים וחשד בשמחה לא מוסברת התחלפו במטה קסמים How do you do, you do, how do you do, you do, how? ואני את שלך מלטפת ובוחנת אותך במבט זו כלבה היא ממש מעולפת היא גזעית גם שלי כמעט על ספסל בסדרה בוא נשבע שם הרוח נושב חרישי זה פשוט בא להם מן הטבע תן להם שירוצו חופשי הסתכל מעלינו ירח מסתבך שם בקצה הענף זו עונה שכזו זה הריח שמושך את האב בזנב
עם כל המשפחה. כבר חמש דקות לשתיים אין עוד ארוחה. אמא במטבח חותכת מכניסה לסיר אצבעות עם פטרוזיליה גמבה ושמיר. אף בעצבני מאוד הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ובלי דאודורנט. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בבכי, כי אבא יחפש קפקף. לא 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 לתת פה סטירת לחי. לא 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 החתול על השולחן מרוב רעב טיפסטה. אבא רק בגופיה הוא כל הזמן מזיין, אוי ובוי אם תוך שנייה האוכל לא יגיע. אז בעצבני מאוד הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ובלי דאודורנט. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בבכי, כי אבא יחפש קפקף. La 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 tet postirat lechi. La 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 bella bella atmosfera hatinok meki tarantella primavera metà italki. אבא צד שלושה זבובים, אחד נשאר באף. ועם הבמבטיה והאוכל כבר נשרף. אבא עצבני מאוד, הוא כבר על הג'אנט, יושב לו עם דעות קדומות ולי דאודורנט. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בלחי, כי אבא יחפש קפקף. לא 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 לתת פה סטירת לחי. לא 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 טוב לב, עליי קצת דרבן אחד שכבר צבר הרבה שעות של סבל עד שיום אחד פגש במזל שאיף אותו לארץ בחלל. כן תפקה תשפוך פרצוף של עגל שהולך תמיד הפוך כזה מין טמבל. שדה פתאום ראה הטמבל כיסאות שלושה, לכל כיסא יש דגל. כיסא של אורחים, כיסא של קצינים וכורסה רחב למלכים. על הכיסא של האורחים ישב הטמבל בלי שום כיף, כל כך חייב, מרגיש באבל. רק ישב, עוד לא הספיק להתרווח. המשרתים מזגו חבית של יין לאורח. אכל מהסיר, שתה כמו חזיר והרגיש חזק כמו פר צעיר. אחרי שם טומטם שתה עוד צפל לכיסא של הקצין עבר הטמבל. זה הרגיש פתאום בכוח גבר עם ביצים אבל בלי מוח. הוא גייס את האומה ושידר את הסיסמה, האידיוט הכריז מלחמה. הצבא שלו כבש לו את הדרך לעבור לשבת על כיסא המלך. על כיסא המלך הוא דפק עם הרגליים
בשמחת שלטון צרח עד השמיים. תהיו אבירים, תהיו חברים, מילה אחת שלי אתם גמורים. או אפילו אלוהים נקשר בחבל, הוא החזיק אותם ממש קצר, הטמבל. הטמבל, טמבל, אבל הטמבל איש טוב לב, לכן נראה לו לחלק לעם את כל מה שהיה לו. ואז הכיסא התנדנד כמו ארסל, הטיפש את הלב ונפל. הוא התעורר ברימה של קש וזבל, בבגדים בהם נולד עירום. וטמבל, חיי מתרחקים מחייך שלך, בצער לא רב, ביגון לא קודר. בצער לא רב, ביגון לא קודר, כי הזמן את העצב ליד המתים קורר. בצער לא רב, ביגון לא קודר, כי הזמן את העצב ליד המתים קורר. סלח לי אם אינני מאוד עצובה, הצער לא רב, יגון לא קודר, עליי להתכונן לעצב הבא. בצער לא רב, ביגון לא קודר, אני שוכחת אותך, שוכחת היטב. בצער לא רב, ביגון לא קודר, וככל שהזמן מוסיף וחולב, הצער לא רב, היגון לא קודר. בצער לא רב, ביגון לא קודר, לפני שראינו כוכבים, אנחנו פתחנו את העונה תשנון בסיירת עולם. זהו שילוב של אילנה לופט ונעמי שמר, והוא מזכיר לנו מאורעות מקיץ אשתקד. דיברנו אז על חוד החנית, על תחינת הנדודים ממזרח למערב, ועל אורכי תובלה ישראליים בעולם החדש. מוני בר אבא, סיירת עולם. ערב טוב. 4 מיליוני תחתוני מקס אנד ספנסר, 3 מיליון זוגות נעלי נייקי, 4,300,000 מזוודות ו700,000 ישראלים מגיעים ארצה בימים אלה מכל קצוות לבית. תופעת הישראלי המשוטט הפכה לממדים כאלה שיש המשווים אותם לפלישת הטטרים לאירופה. הערב תחילת שנת תשן, תשן ראשי תיבות תהה שנת נסיעות. ננסה להתחקות אחרי הישראלי המסייר, המתייר, המטייל, לבונה, היועץ, הסולל, המאמן, הבולץ והשולל. ננסה להסביר את התהליך שהפך אותנו מעם לבדד ישכון לחברת נסיעות שיש לה מדינה. מה מושך אותנו החוצה אל הגויים האלה, הפרובינציאליים?
הפעם החלטנו לשאול אותם מה הם חושבים עלינו. כדי לענות על שאלה זו, יצאה המצלמה שלנו, שני צלמים, שלושה טכנאים, משגיח כשרות אחת, 60 מפיקים, 400 במאים ו-920 מלווים, אל כל רחבי תבל, וזה מה שהביאו לנו באמתחת תם. בבקשה. Sorry, who are you? Oh, the Israeli television. Yes, we wait for you. Yeah, of course. We did, we prepare for you hummus with curry, musty curry. You want the hummus party? Yes, 30 minutes. Order, Gandhi. Gandhi, wake up. The Israeli television is here. Wake up. The Israeli television is here. There, the camera. They are like brothers and sisters and children. They are like us Indians. They come here. They go to the Marichi, to the yes. Guru, to the Dalai Lama meditation. I am a space, very religious. My father is a saint. Kadosh. Kadosh, right. Sadik. Like your Gandhi, in your mullet. I hear young Gandhi, he is very human. Yes. He has a museum. Yes, we would like very much to go there, but we didn't have money. Maybe your Gandhi will send us tickets to go to the museum because we heard that your Gandhi is in travel business. You know, Israelis, they come here, they teach us songs. Yes. What is the song the Israelis tell us? Ichikidana, ichikidana, da-da, kurdana, ichikidana, whatever, Junkin, what would come to my... כמה מילים, טלוויזיה. זה טוב, כמה מילים. זה טלוויזיה, לכמה מילים הטלוויזיה. טלוויזיה ישראלית? כן, ישראלית. כן, כל חתנור, כל כבוד. כמה נגילה. יא, יא. חנקה, חוץ שתתאי. טלוויזיה ישראלית. חוץ, פרנטקו. בראבו ישראלית, יא רזומי פשיסקו, אלי מוביץ, יא נמ... פרנטקו. יא רזומי פשיסקו, אלי מוביץ, יא נמוגר. יש לכם אולי קפה? נאמר, אולי ציגריות, גרבי ניילון, נה? רוצה להקליף זלוטי? נאמר? שכן, תודה. כאן כחות שטוטי. ישראלסקה, נופבנו מכיר ישראלסקה טלוויזיה. פנה יבינה, פנה קרפינה, פנה מיכלובנה. פוסדרות, צביקה פיק, יא מקייטין. Я Шишана Ди Яркона. И браво, они им израильский солидарность. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Я не мог им каха, а вальзе маше есть. Исаим, аюбу, а? Исаим, овим, субу, а? Колосман, овим, אמו! אלו, אמו, קהל, אלו! איזה בלאגן! אלו! מי אתם? אלו! ישראלי טלוויזיה, מיקלוס. מה? ישראלי טלוויזיה. ישראל טלוויזיה. זהו, היו פה ישראלים, לא רק טיירים, גם יועצים של בוזק. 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 בוזק טלפונים, יועצים. יש טלפונים שופר. שופפרת. שופפרת? נצנים, לא עובדת, לא כולך זה בוזק. אתה יודע מה, איך אומרים תודה בהונגרית? קוסנם. כל הונגריה אומרת קוסנם. קוסנם בזק. קוסנם בזק. אלו, מה קורה? קוסנם בזק. אלו, עכשיו יותר טוב, שומעים כל אולם בטלפון של בזק. תגיד להם, אתה בא לשמה, קוסנם בזק. איפה? ראש הרעי? זה טלפון ראש הרעי, נותן זה בזק. קוסנם בזק. הביתה, אימא, הביתה. קוסנם עזר. קוסנם עזר. שייסה. Guten Abend, Gretchen. 150 Mark, sehr gut. Wunderbar. Was ist das? Israel Television. Lala. Israel, sehr gut. Israel, very macho. כל הזמן שואלים, how much, how much. ישראל עם משא ומתן ארוך, 1 אור, 2 אור, 3 אור, אבל ביזנס גומרת מהר. 1, 2, 3, 4. שינה. גוט.
wunderbar. Israel auch nicht mag. Israel, ich will auch nicht. Ich will... Alles, alles, mein Kone kann! Lustig, aber ich hab dich nicht gemacht, aber ich hab dich nicht קפון אמרת לך לא לדבר עברית, יוסף, לך למעלה, חליה, נגמרה את שגה. בבן שני, קרפיון. בבן שני, אמרת הרבה, אין לה שנינה לביתה. גמרנו, בואו, בואו. דש בבית, בחדרה. שרה, אני אהיה בשדה ביום רביעי, אני אביא לך וואפן. רגע. אמרנו, אולי, חלס, הצגות, ראיתם. נתראה את הפולה. אין לך, חליה. חגי, צלם מכאן. לא, אני לא מפריעה להם. מה זה, כולם מצטלמים, כמותר. נו, יש לי עוד פניות, אמר. הנה, זו תמונה יפה. רגע, רגע, חכה, אני אגע בהם. לא, נו, אני אומרת לך. הנה. עוד פעם, לקחת את זה? יפה, אה? הם לא אומרים אף מילה. ממש פוסטם אותה, תאמין לי. לא יפה, אנחנו סיבלנו, סבלנו, ששמו אותנו לדבר בשם האבא, אבא, ירח. עוד. ביאנה מגיע. ישראלים בכל מקום. עד כאן המצלמה המשוטטת שלנו, וכעת נעבור בשידור חי אל שדה התעופה בן גוריון, ושם מגיעים ברגעים אלה ממש ראשוני החוזרים. בבקשה. עבר עלינו קיץ מפרך, חרשנו את הדיון, היה לנו שמח ונעים, וחזרנו לימים הנוראים. כי העולם הוא מקום לא פשוט, הוא מתנדנד בין רשעות לטיפשות. כן, העולם מסוכן, ואני הפקן, והכי מסוכן זה כאן. כבר הייתי בתהיטי והייתי במקנס ובג'ונגלים תהיטי ויצאת רק בנס על האברסט עליתי וצילמתי את הנוף וביערות הגשם יש לי שביל מחוף אל חוף כן, כי בכל מקום תבינו יש לי אצבע בדייסה מזעיר ועד בומבסה שאל את מי שכבר נסע בסרילנקה יש תמילים הפגנות בירב והעבודה תאמין לי שלנו כמובן כי העולם הוא מקום לא פשוט הוא מתנדנד בין רשעות לטיפשות כן העולם מסוכן ואני הרפתקן והכי מסוכן זה כאן בפולין יש תור ללחם לא עלינו לא הלחם ביפן כולו שני מתגלה סקנדמי יש באפריקה אפרטהייד בין כהה ובין בהיר המצב בארגנטינה לא נותן סיבה לשיר שימו לב לפפואנים כבר גנבו את הזהב בעני בתוך הג'ונגל ללמד מורשת קרב נוע חבר'ה נוע! בהונג קונג יש תור לויזה אז אני עומד בתור וכשהאביב הסיני יתעורר אני אחזור כי העולם הוא מקום תסתכלו איך בבולגריה מגרשים את הטורקים מרומניה להונגריה ברכבת מסתלקים אם הרוסיה מתנערת נשלטה ברעש רב וגרמניה מאגרת ממזרח למערב אך גוט כבר קיבלתי כאבטן מהבירה והסקוץ' ששתיתי במנהטן כשהאבתי שם את קוץ' מה זה עבודה שלך? שור, מן! זה משה מוברס! לא, אני שמוליק שלפרס! That's the way, I like it, כי העולם הוא מקום לא פשוט הוא מתנדנד בין רשעות לטיפשות כן, העולם מסוכן ואני הרפתקן והכי מסוכן זה כאן ספרו! אז איך העולם? אז מי בחייך העולם, מקום היום, היום. אין מקום כמו בבית, אה? Sure, there is no place like home. הוא המקום הכי היום. כי העולם הוא מקום לא פשוט. הוא מתנדנד בין רשעות לטיפשות. כן, העולם מסוכן, ואני הרפתקן, והכי מסוכן זה כאן.
בשטות לטיפשות. כן, העולם מסוכן, ואני הרפתקן, והכי מסוכן זה כאן. זהו, בחופשה הזאת אנחנו נבדוק אם העולם מקום לא פשוט. אם באמת זה נכון, there is no place like home. מקום היום. מה? מה? תבלו יפה. מה? מה הרע? מה? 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 משה? משה קטנה שלי כל כך נרגשת אליי ניגשת משינה קטנה שלי ישראל ברוכה בקני בשתי ידיך קחני חשבנה כי הנני כל החברות משה משה נפשי כל כך חששה בין ככה תעזביני ואין שמי תלכי תמיד נסיך חיפשתי, לכם אני ביקשתי והנה זה פנטסטי, קיבלתי לי קיסר משלה ומשל, המלחמה נטשה כל המדינה רעשה, אך שנינו שוב לעד ישראל כבמשה, קיבלו עוד פעם צ'נסה ישראל אני חושה, איך לב אבי הומה אמנם קור קצת רותחת, קופת חולים בתחת אך שוב נצד ביחד קדימה לעבר